ראובן מחפש למי להכניס את זה. צאת אופיר. על איזה לברו של שריקי, מוריד פעם אחת, הנה באה ביתה. די לא באה ביתה. היום לא מצליח לסדר לעצמו את המצב. גוסו גוסו. נוסי אופיר עכשיו, שולח את הכדור לאגף השמאלי. האינטובול יכול להגיע, מצליח. מעביר את זה יפה לדוד רביבו לבד. שולח את הכדור הזה, וזה הולך פנימה. 1-0. הכדור הזה ברשת. החגיגה של משה אוחיון. דקה אחת להפסקה, אשדוד עולה ליתרון. התקפה טובה מאוד של אשדוד עכשיו, היא הייתה יותר ויותר טובה בדקות האחרונות. טובול מצליח להגיע לזה, שולח אחורה, אף אחד לא שומר על דוד רביבו, מקרייב תופס מקום, גם אוחיון, הכדור עולה, מגיע בסופו של דבר לראש של אוחיון, וזה נכנס. רביבו. אז עכשיו קדימה, פטי היה לא מצליח להגיע, מקרייב לא מצליח לעבור, שוב מקרייב, זה חייב להיות שער, כן! הנה השער, ו-2-0, איזו חגיגה גדולה, איזה ערב גדול למשה אוחיון, 2-0 לאשדוד, 73 דקות במשחק. כדור עולה לתוך הרחבה, מגיע לפטי היה, וזה הולך לרשת. סכנין חוזרת למשחק, 6 דקות לסיום. זה עוד לא חתום, זה עוד לא גמור כאן בדוחה. פטי יאיה עולה הרבה מאוד במשחק הזה לעזור להתקפה. עכשיו הוא מנצל שם חור במרכז ההגנה של אשדוד ושם את זה בפנים. קרוב ל-3,000 אוהדים של סכנין סוף סוף שמחים במשחק הזה. אלי עותמן המחליף שולח את זה לתוך הרחבה. תראו את פטי יאיה, אף אחד לא שומר עליו. הכדור הזה נכנס, אג'י לא יכול לעשות שום דבר, וזה רק 2-1. הנה המסירה של עותמן, ובסופו של דבר, השער של פטי יאיה, השני שלו העונה, 2-1.